יום אחד, יום אחד כשיהיה לי ילן. יום אחד, יום אחד כשיהיה לי ילן. מה אני אתן לו? מה אני אתן? מה אני אתן לו? מה אני אתן? את האופק הצר שרואים בחלון, את האיש העומד עם הגב לשלום. מה אני אתן? מה אני אתן? מה אני אתן לו? מה אני אתן? מה אני אתן לך? כשיהיה לי ילד, יום אחד, יום אחד כשיהיה לי ילד, מה אני אתן לו? מה אני אתן? מה אני אתן לו? מה אני אתן? את הדרך הזאת בין זאב לשועל, אסביר לו שמתי שהוא הלב נשבר. איך אני אסביר לו? איך אני אסביר? או איך אני אסביר לו? איך אני אסביר? והכוח שלו שיקח לי אותו כשיבוא הזמן. תודה רבה.